שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני תפילה. ישנם רבים ששואלים, האם מותר להתפלל בשפה זרה? יש כל מיני אנשים שהעברית קשה עליהם, גם בדיבור, גם בקריאה, והם יהודים שעלו מחוץ לארץ, יותר קל להם גם לזרום בהבנה, בכוונה, בסידור שיש להם, בסידורים שלהם, אתם רואים מצד אחד הכל לשון הקודש, מצד אחד תרגום לתפילה. אם זה פרסית, אם זה אנגלית, אם זה רוסית, אם זה אתיופית, אם זה ערבית, לא משנה. האם מותר להתפלל בשפה זרה או רק לשון הקודש? ואז אתה רוצה לכוון, אתה צריך להסתכל על התרגום. איך אנחנו עושים? הלכה למעשה, בציבור אפשר להתפלל בשפה זרה. אבל לא ביחיד. מדוע? בציבור, הציבור מעלה את התפילה. לא צריך את המלאכים. כיוון שלא צריך את המלאכים, אז אנחנו יכולים גם בשפה זרה. אבל יחיד, מי יתעלה לו את התפילה? המלאך יעלה לו, מלאך לא מבין בשפה הזו. יחיד צריך להתפלל אך ורק בלשון הקודש. גם בציבור שאני אומר להתפלל בשפה זרה שזה מותר, כל זה חוץ ממילה של שם השם עצמו. שם השם בעצמו, אסור לומר אותו בשום שפה אחרת. אך ורק בלשון הקודש. בעברה לשון הקודש, הדנות, הדו, וההמשך כמובן, נאי. או אשכנזים, נוי, וכל אחד לפי המסורת והעברה של, כפי בית אביו. אבל שם השם חייב להיות בלשון הקודש. שר התפילה, כפי שאמרתי, בציבור אפשר בשפה זרה, ביחיד אי אפשר. תודה רבה.